לא היה מזרח תיכון. המזרח התיכון זה בדיה מערבית, שבאה כדי להצדיק את הפעילות הקולוניאלית של המערב. צ'רצ'יל בעצמו מצוטט כמי שאמר שהוא המציא את עבר הירדן ביום ראשון אחד אחרי הצהריים. ארץ ישראל, פלסטין, פילסטין, זה מושג חדש. זה לא הייתה ישות מדינית בעצם, עד שקם המנדט. גבולות שהם לא גבולות טבעיים, לא מבחינת האוכלוסין ולא מבחינת הגיאוגרפיה, הם פה בעצם יצרו את הזירה לסכסוך מהממושכים ביותר בעולם. Mais de um século depois do início do conflito israelo-palestiniano, há alguém que saiba como é que este conflito começou? שני הצדדים לא מודעים באמת להיסטוריה. כשאתה שואל אותם על שורשי הסכסוך ומקור הסכסוך, הם פחות מכירים את העובדות. מעבר לערבים וליהודים, היו פה גם אנגלים, שלמעשה ניהלו את המדינה מ-1918 עד 1948. The most common misconception on the years of the mandate is that it didn't mean anything, it didn't matter. البريطانيون من هم اخترعوا اصطلاح فلسطين، ولكن هم أعطوه تعريفاً وهوية جديدة. هذا الاسم من أجل تحقيق مآرب معينة. גם הציונים חושבים שהבריטים עבדו למען הערבים, וגם הפלסטינים חושבים שהבריטים עבדו למען הציונים. ואת האמת היא שהבריטים עבדו למען הבריטים, כן? Agora, graças a uma investigação inovadora, com entrevistas a quem esteve diretamente envolvido no processo e com acesso a documentos recentemente divulgados, podemos, pela primeira vez, contar a verdadeira e inédita história e responder às questões de como e por que é que tudo isto começou. במאבק שבין היהודים והערבים הם בסך הכל שני שחקנים משנה שמקיימים תכתיבים של חוקי משחק הרבה יותר גדולים מהם. ושניהם הפסידו וממשיכים להפסיד במשחק הזה. A origem do conflito. Episódio 1. Conflito exige território. Um dos documentos mais importantes para compreender o conflito israelo-palestiniano esteve oculto, durante 80 anos, nos arquivos nacionais do Reino Unido. Foi descoberto pelo historiador Stephen Wagner. Para compreender as origens deste conflito, temos de recuar até ao momento em que surgiu esta ideia de dividir a terra da Palestina entre judeus e árabes. Esse momento foi a Comissão Peel, em 1937. In here is a body of evidence that hasn't been seen before. It was meant to be kept secret from the public during the time that proceedings were ongoing. The Peel Commission gathered evidence from members of the government, members of Palestinian political leadership, as well as the Zionists. The Peel Commission's scope is large. The report runs over 400 pages. They take in the history. They do a deep dive into the history going back to Abraham. They're trying to understand and they're trying to put into words the conflict in a broad frame. Mais de 60 depoimentos foram prestados em sigilo. O secretário da Comissão recebeu instruções para destruir os protocolos secretos, mas não cumpriu a ordem. Decidiu esconder e preservar esses documentos. We're just very lucky that we have this material. When I opened it, you see this minute from John Martin, who's the secretary to the commission, explaining why he's preserved this record.
This evidence was given on the understanding that it was for the members of the commission and their staff only. No use can be made of these copies here now, but the records contain a mass of information relating to an important chapter in the history of Palestine and of the Jewish people, which will, no doubt, be of considerable value to the historian of the remote future. It's not often we get a kind of personal note from the past to the historian explaining, like, this is for you, this is to help you understand. I hope I am right that none of this will appear in print. Then one can speak frankly about it. Quite. Half our evidence is private. Some of those testimonies were in public, and then some of them were in private. So the question, of course, would be, well, why have private sessions? The thinking being, people will say more honestly what their position is if it's not going to be reported on. What those secret testimonies show is that on the British official side, there is a kind of cynicism about the conflict, a sense that it's intractable, a sense that it's going to require violations of rights and violations of all sorts of agreements. Whether they meant to or not, the British have promised the country to two different peoples and have to work that out. Obviously, we have sold the same horse to two buyers. You cannot get away from that fact. When you've made a blunder, as we did in those days, the position has got to be restated. So the existence of this secret testimony gives us insight into what these people really think about the problem and what they really think might work as a solution. So this evidence changes our understanding of this very important moment in Palestine's history. What's fascinating for me as a British imperial historian reading these secret testimonies is the ways in which British officials in those testimonies admit to the failures of the mandate. O Médio Oriente, como conhecemos hoje, é o produto do medo. Medo por parte do Império Britânico de perder poder por todo o mundo. Tudo começou em 1916, em plena Primeira Guerra Mundial. Na Europa, britânicos e aliados perderam milhões de soldados na interminável guerra de trincheiras contra a Alemanha e aliados. E depois, um dos maiores receios dos britânicos torna-se realidade, quando o Império Otomano do Médio Oriente declara uma guerra santa aos britânicos e ataca as forças inglesas no Canal de Suez. Se os britânicos perderem o controle do canal, arriscam-se a perder o acesso aos soldados e recursos na colónia indiana. One of the reasons that the British are so involved in the Ottoman Empire is protecting trade routes to India, which is the jewel in the crown. It is the center of their empire. That is the piece of the world that they're most concerned with, and the Ottoman territories are the throughway to India. The British absolutely would not have won World War I without the Suez Canal. They would not have won World War I without their Indian soldiers. E, de facto, o primeiro-ministro britânico durante a guerra revela no depoimento secreto à Comissão Peel os receios dos britânicos em relação a uma real possibilidade de derrota. We are now looking at the war through the dazzling glow of a triumphant end. We were convinced that we would pull through victoriously, but the Germans were equally persuaded that victory would rest on their banners. And they had much reason for coming to that conclusion. They had smashed the Romanians. The Russian army was completely demoralized by its numerous defeats. The French army was exhausted.
And it was part of our propaganda strategy for mobilizing every opinion and force throughout the world, which would weaken the enemy and improve the Allied chances. O método britânico consiste em encontrar um aliado local que ajuda a combater o inimigo comum. Foi por isso que, durante a Primeira Guerra Mundial, os britânicos recrutaram a família Hasham, que reside na região hoje conhecida como Arábia Saudita e que ansiava por se libertar do controle otomano. כשמדברים על ההאשמים, צריך לומר שמוחמד הנביא היה בעצמו מבית האשם. משפחה מכובדת, משפחה שהובילה בעולם המוסלמי וזכתה למעמד מיוחס ומכובד ביותר, ונתנו להם לנהל את ענייני העיר מכה. No que diz respeito aos britânicos, os hashemitas estão no sítio certo e na hora certa. A situação para os britânicos é terrível em todas as frentes, apesar do Império ser a força mais poderosa do mundo. E quando os otomanos declaram a Guerra Santa e abrem outra frente contra eles, os receios de perder o canal do Suez são mais reais do que nunca. כאשר הבריטים במלחמת העולם הראשונה מחפשים עוגן למאבק ערבי אלטרנטיבי נגד השלטון העות'מאני, הם מחפשים את הקשר הזה עם ההאשמים. הם רואים בשריף חוסיין את הדמות שיכולה להוביל מהלך של מרד נגד האימפריה העות'מאנית ולסחוף אחריו את המוני המוסלמים שנמצאים במזרח התיכון. לא היו כאן מדינות נפרדות, אלא מרחב עות'מאני מאיסטנבול ועד תימן. הציבור באימפריה העות'מאנית הגדיר את עצמו בראש וראשונה על פי אמונתם הדתית. היו קבוצות אתניות עם שפה, עם מנהגים, אבל מסגרת העל הייתה אימפריאלית. Os árabes não são turcos e, por isso, tal como outras nações sob domínio otomano, não têm um sentimento de pertença. באימפריה העות'מאנית היו מוסלמים, ומוסלמים מסוגים שונים, סונים ושיעים, ונוצרים על פי עדותיהם, ויהודים. מבחינת הבריטים, אין הבדל בין השימוש באיזה חאג' בתת היבשת ההודית, או בחיים ויצמן הציוני, זה אותו רעיון, או במשפחה ההאשמית. כל מי שבשטח יכול לעזור לקדם את האינטרסים, או להיות צד פעיל במלחמה, מה טוב. Os britânicos entram em contacto com os hashemitas através do alto comissário do Egito, Henry McMahon. Os hashemitas mostram-se interessados em colaborar, mas querem algo em troca. Durante a conversa entre McMahon e Sharif Hussein, e a fim de preservar os interesses britânicos, surge a primeira promessa sobre o destino do Médio Oriente. שריף חוסיין הוא טבע שתי תביעות עיקריות. להיות החליף, כלומר, מקבל את השלטון, והבריטים אמרו שאין בעיה. תביעה השנייה היא יותר בעייתית הייתה, משום שהוא טבע הקמת מדינה ערבית. Os hashemitas, liderados por Sharif Hussein, encaram a aflição britânica como uma oportunidade de se libertarem da ocupação otomana e de concretizarem um sonho árabe com 800 anos, regressando ao reino árabe da Grande Síria e realizando as aspirações nacionais dos árabes. מדובר על סוריה הטבעית, מאנטיוכיה, כולל עיראק, לבנון, ירדן וכמובן הארץ כאן. והבריטים משיבים באמצעות מקמהון, שהם מקבלים את התביעה של השריף חוסיין. Nesta altura, os britânicos estão dispostos a fazer praticamente qualquer promessa para ganhar a guerra. A pessoa escolhida para liderar a revolta árabe contra os otomanos é o príncipe Faisal, filho de Sharif. הבריטים ראו בפייסל כדמות מנהיגה, כאיש עם כריזמה, והעדיפו שהוא יוביל את המרד יחד עם לורנס איש ערב. Lawrence is a liaison officer. His job is to keep Hussein's son, Faisal, in the game, so to speak, and to report back about what's happening.
ההאשמים היו מסוגלים לנייד כוחות באופן מוסתר, מהיר, כדי לזנב בכוחות העות'מאנים, ועל הדרך גם להיות בעלי ברית בסידור של אחרי המלחמה. לחסידים של התנועה הלאומית הערבית, המרד הערבי במדבר, שהוביל הנסיך פייסל, יחד עם לורנס איש ערב, הייתה משמעות לא רק סמלית. לראשונה הם יצאו במרד תחת שאיפות לאומיות, עם הבטחה של מעצמה חשובה, שהנה אתם הולכים לקבל עצמאות וליצור אחדות המנותקת מהאימפריה העות'מאנית. זה מרד שיש בו הרבה מיתוס. המטרה שלו לנוע צפונה, כלומר דרך מכה אל מדינה, עקבה, להיכנס לעבר הירדן ולנוע לכיוון דמשק. Após 2 anos de duros combates, a guerra no Médio Oriente chega ao fim. Os britânicos repelem as forças otomanas, conquistam a Palestina e permitem que Faisal entre em Damasco como o libertador. באוקטובר 1918, פייסל נכנס לדמשק. לכניסה הזו של פייסל עם הצבא שלו יש סמליות, כי דמשק נתפסה כבירת הלאומיות הערבית. כאילו הצבא של המרד הערבי במדבר הוא זה ששחרר את דמשק, בירת הלאומיות הערבית, מהשלטון העות'מאני. לאחר תהלוכת ניצחון שהבריטים מארגנים לו, הוא עולה למעמד של המנהיג הערבי החשוב ביותר באזור. זמן קצר לאחר מכן, הוא יוכתר כמלך סוריה הגדולה. A ideia de uma grande Síria é transmitida aos árabes do Médio Oriente e, entre outros, conquista os corações dos árabes palestinianos. ונציגים פלסטינים תמכו בפייסל, ואפילו קראו לארץ דרום סוריה, וראו בה חלק מהממלכה שהוא עתיד להקים כאן במרחב. פייסל היה הדמות שבנו עליה הערבים, בין היתר הפלסטינים, את התקוות שלהם. שם נרקמו רוב הסמלים הפלסטינים. הדגל הפלסטיני הוא מהתקופה הזאת. התמיכה בארץ ישראל בפייסל הייתה אמיתית. אבל בשם מה? בשם זה שפלסטין תהיה סוריה הגדולה, סוריה הדרומית. A guerra termina com a derrota dos otomanos. Grã-Bretanha e aliados saem vitoriosos. Chega agora o momento pelo qual os árabes ansiavam o cumprimento da promessa, o reconhecimento britânico da independência e o estabelecimento oficial da Grande Síria. Mas os britânicos também têm outros interesses. Durante a guerra, receando a derrota, os britânicos fizeram outra promessa a outro povo com aspirações nacionais na região. Em paralelo ao crescimento do nacionalismo árabe, surge na Europa outra nacionalidade de um povo que tem também um sonho antigo relacionado com a terra de Israel. O povo judeu que foi exilado da região há 2000 anos e se espalhou pelo mundo. הלאומיות המודרנית דחפה קדימה את הרעיון שבו בעצם הקבוצה האתנית זכאית להיות יחידה ברשות עצמה. מדינת צרפת של עם שדובר צרפתית, והם קוראים לארצם צרפת, כמו הגרמנים שמדברים גרמנית וקוראים למדינתם גרמניה. Apesar da afinidade religiosa com a terra de Israel, muitos judeus europeus também se viam como franceses ou alemães ou britânicos e até lutaram por esses países durante a Primeira Guerra Mundial. Mas quando os povos da Europa começaram a formar Estados nacionais, onde quer que estivessem, os judeus descobriram que, no que diz respeito às novas organizações nacionais, estavam excluídos e tinham de deixar a Europa. הציונות היא תולדה של האכזבה העמוקה של היהודים, מכך שהלאומיות החדשה הוציאה אותם מן הכלל, לא פתרה את בעיית האנטישמיות, אלא יצרה אנטישמיות חדשה, מודרנית, אפילו אלימה יותר. לא משתלבים לא במסחר ולא במקצועות החופשיים, לא באוניברסיטאות, מבלי שיספרו אותם כקבוצה נפרדת. וההכרה היא שליהודים אין עתיד באירופה. ולכן, אחד משלוש הפתרונות, או להגר
למערב הדמוקרטי-ליברלי, או להפוך את אירופה למשהו אחר במהפכה הסוציאליסטית, או הציונות. O movimento sionista foi fundado por Theodor Herzl no final do século XIX com o objetivo de promover o regresso do povo judeu à terra de Israel após 2000 anos de exílio. Depois de ter morrido em 1904, um dos líderes mais notáveis do movimento foi o Dr. Chaim Weizmann, que esteve ativo durante mais de 50 anos. Nos depoimentos da Comissão Peel, ele explica porque é que é importante para o povo judeu ter o próprio país. I should like to put briefly to you the Jewish problem as it presents itself to us today. It is a problem of the homelessness of a people. There are in this part of the world 6 million people doomed to be pent up in places where they are not wanted, and for whom the world is divided into places where they cannot live and places into which they cannot enter. ווייצמן חווה את זה באופן אישי, אבל נדמה לי שהוא נתן כאן ביטוי למצוקה אמיתית של רבים מיהודי אירופה, שרק תלך ותחריף לקראת מלחמת העולם השנייה והשואה. Enquanto o Império Britânico continua a vacilar durante a Primeira Guerra Mundial, Weizmann vê uma oportunidade para realizar o sonho sionista e consegue um acesso sem precedentes às autoridades britânicas. המעצמה החזקה ביותר בעולם מתייחסת לאותו ארגון קטן שנראה כקיוני בשעתו ברצינות גמורה, כמייצג את העניין היהודי. זה דבר אדיר. חיים ויצמן הוא במידה רבה האישיות החשובה ביותר בתולדות הציונות. הוא היה כימאי, אבל תשוקתו הגדולה לא הייתה במדע אלא בציונות. Num mundo governado por impérios, incluindo a terra de Israel, Weizmann compreendeu que a melhor maneira de os judeus regressarem à terra histórica era com a ajuda da maior potência mundial. ויצמן ידע את המגרש שעליו הוא משחק. ובעצם מה שוויצמן העצים זה להסביר לבריטים בשפה שלהם שכדאי להם. כלומר, כמו שהאימפריאליזם הבריטי ניסה לומר לילידים כדאי לכם, ויצמן עשה את הדבר ההפוך, להסביר לבריטים שכדאי להם, עד כדי כך שכשיגיעו להצהרת בלפור, ויצמן יגיד להם, לא, הצהרת בלפור זה לא אינטרס ציוני, זה אינטרס בריטי. וזה עבד. Temendo pelo destino do povo judeu, Weizmann embarca numa campanha diplomática e, durante a guerra, em 1917, consegue obter uma declaração dos britânicos que atesta a intenção de ajudar o povo judeu a regressar à terra histórica. יש את המכתב הפורמלי שנתן שר החוץ הבריטי, ארתור ג'יימס בלפור, ב-2 בנובמבר 1917. כתוב עליו Declaration. זו הודעה של ממשלת בריטניה, הודעה פורמלית, שהיא רואה בעין יפה הקמת בית לאומי ליהודים בפלסטיין. לא ברור איפה זה פלסטיין ב-1917. Para os judeus, este é um momento histórico cuja magnitude podemos compreender com imagens raras, nunca antes emitidas. Em 1981, o canal público de televisão israelita produziu uma série sobre a história do povo judeu, intitulada Pillar of Fire. Durante 2 anos falaram com judeus, árabes e funcionários do governo britânico no ativo durante o mandato britânico na Palestina. Alguns destes testemunhos foram cortados na edição. Agora, pela primeira vez, estão a ser divulgados. É o caso de Max Nurock, que esteve presente na cerimónia em que a Declaração de Balfour foi apresentada ao mundo. הייתי אז קצין בצבא הבריטי, אף על פי שאני יהודי עירי. הייתי נודע לדוקטור ויצמן, והוא סידר שאני אקבל הזמנה לטקס הגדול כדי להכריז על הכרזת בלפור באותו יום. והלכתי ושמעתי את כל הנאומים היפים על ההכרזה, אבל לא חשבתי על ישראל, חשבתי שאני יהודי טוב מאוד. ההתחייבות הזו הייתה פרי האווירה והאינטרסים של בריטניה בשלהי 1917. זהו. ואז בא חיים ויצמן, והפך את הצהרת בלפור
להצהרת בלפור. מדובר במסמך בריטי שהפך להיות למסמך בינלאומי. הוא אחד המסמכים הכי מסתוריים. קשה להבין מדוע המעצמה באותה תקופה נותנת מין הצהרה כזו לתנועה לאומית שבראשית דרכה, שבארץ ישראל יש מספר קטן של יהודים. Nos testemunhos secretos da Comissão Peel é revelado algo incrível. Lloyd George, primeiro-ministro britânico à época da Declaração Balfour, revela porque é que o Império fez esta promessa aos judeus. As a matter of fact, we wanted the help of the Jews in the war. And we came to the conclusion, from the reports that came to us from various governments, and especially from secret sources, that the Jews could either hinder us or help us very materially, because they have communities all over the world, and they are a dangerous people to quarrel with. They placed very considerable difficulties in our way before America came in, because they were powerful with the Jewish financiers there. But they are a very helpful people if you can get them on your side. Therefore, it was a serious strategical consideration which impelled us to issue that declaration at that time. O depoimento secreto de Lloyd George refletia a opinião popular à época sobre judeus. Pouco antes da Primeira Guerra Mundial, foi publicado o livro antissemita Os Protocolos dos Sábios de Sião, onde se afirma que os judeus controlam a política e o sistema financeiro mundial através de um conselho secreto. O depoimento secreto de Lloyd George revela como os britânicos, que acreditavam num poder judaico global, espalharam fervorosamente a Declaração Balfour entre as populações judaicas. Millions of leaflets were circulated in every town and area throughout the world where there were known to be Jewish communities. They were dropped from the air in German and Austrian towns, and they were scattered throughout Russia and Poland. During the First World War, the British thought that Jewish support would be a great war winner. It was thought that the Jewish community in America was very strong and would help the British. The British thought that many of the Russian revolutionaries were Jewish, and they had some view that Russia was more likely to stay in the war if the British issued some support for a Jewish state in Palestine. הבריטים לקו באותו עניין שלקו בו אירופאים רבים או נוצרים רבים, וזו הנחת היסוד שיש כוח יהודי עולמי. חיים ויצמן, הוא היה אדם עם יכולת לומר לכל אחד את מה שהוא רוצה לשמוע. ויכולת לעשות שימוש מיטבי בהנחות אנטישמיות. יש לכם בעיה, הוא אמר לבריטים, במוסקבה, בפריז, בוושינגטון, מדברים יידיש. תשאירו לי. כלומר, יש הנחה שהיא אנטישמית ביסודה, הציונות עושה בה שימוש יעיל ומועיל לשיטתה. When the British issue the Balfour Declaration, they're not thinking about the situation after the war as much as they're thinking of the situation during the war. The British during the First World War made all sorts of promises to all sorts of people. This is not remarkable. The priority of Britain was to defeat the Germans on the Western Front, so as they make promises to the Arabs of the region, notably in the Hussein McMahon correspondence, but also to the Jews in the Balfour Declaration in November 1917. The people at the time, there were voices saying, this is not a good idea. You're promising the same horse twice. This is going to cause problems. And they were right. Agora que a guerra terminou, os britânicos aperceberam-se de que têm um problema. Prometeram 2 nações a 2 povos na mesma terra. Mas haverá alguma hipótese disto ser um sucesso? Haverá algo de que cada um dos lados possa beneficiar ao ser vizinho do outro? Com o objetivo de consolidar o controle na região, os britânicos enviam Lawrence da Arábia para uma cimeira inédita com o príncipe Faisal e o Dr. Weizmann numa tentativa de arranjar solução para as promessas conflituosas. פייסל מקבל עקרונית את השאיפות של העם היהודי בארץ ישראל ופלסטין, אבל כל זה טוב ויפה בתנאי שהאומה הערבית תזכה לדבר דומה. E até Sharif Hussein, pai de Faisal, que reinava na Arábia Saudita, publicou em 1918 uma carta a felicitar os judeus pela Declaração de Balfour e apelou ao regresso iminente à pátria histórica.
המשפחה האשמית מבטאת מתינות וסובלנות. זה אולי הפתיח להידברות של 100 שנה שתבוא אחר כך בין התנועה הציונית למשפחה האשמית. הבריטים האמינו שליהודים יש עוצמה, יש כוח, יש יכולת להשפיע על ממשלות בעולם. ולכן על בסיס האמונה הזאת הם אמרו לפייסל, אם אתה תסכים להקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, אז היהודים יסייעו לך להשיג מדינה ערבית. אין לו בעיה לחיות עם היהודים באזור, להפך, החיים עם היהודים הם חלק מההיסטוריה של האזור, אבל הוא רצה שזה יהיה במסגרת ממלכה ערבית בהנהגתו. על כן ויצמן סיפר בהתרגשות רבה שמול ההכרעה הבינלאומית, פייסל, שעיניו היו מכוונות במיוחד דמשק ולבגדד, לא יתרגש הרבה עם הפינה הקטנה, the tiny notch, תעמוד לרשותם של היהודים, במיוחד אם היהודים אשר lהם הוא ייחס משקל מרובה, יעזרו לערבים להגשים את שאיפותיהם. Para a alegria de todos, após rápidas negociações, Faisal e Weizmann assinam um acordo que confirma a cooperação mútua e uma autonomia judaica que existirá no Reino Árabe da Grande Síria. Tudo isto sob o patrocínio britânico e incluindo o reconhecimento por Faisal da Palestina como a terra nacional judaica. בהסכם הזה, פייסל באופן מאוד יוצא דופן מכיר בארץ ישראל כישות שתהיה בשלטון הציונות, ומשלים עם כך. ויצמן, לעומתו, מציע את עזרת התנועה הציונית לקידומה ולפיתוחה של המדינה הערבית העתידה. Lawrence da Arábia escreve num diário sobre a potencial prosperidade que a cooperação entre judeus e árabes poderá trazer. O sucesso dos planos dos sionistas será de grande importância para o futuro do mundo árabe. Os desenvolvimentos tecnológicos que os judeus trarão consigo iriam reduzir bastante a dependência dos árabes da Europa industrializada. Neste caso, surgiria uma nova confederação que se tornaria uma grande potência mundial. And I can well believe that Faisal honestly thought that here was a chance in which Arabs and Jews could be together and could work together towards a better future for both. But there was no thought at the time, either in Faisal's mind or, as far as I know, was it ever expressed by Weizmann, that what he was aiming at was a Jewish state. I think what he said and what Faisal understood was that there was room for Arabs and Jews to live in Palestine together and to work out a common destiny, a common future. פייסל רצה מההסכם הזה משהו. והמשהו הזה הייתה תמיכה של הציונים, וכמובן הבריטים, בשאיפותיו לגבי סוריה הגדולה. אבל מיד הוא עצמו הוסיף את הסייג שביטא את חוסר הביטחון שלו שהתמיכה הזאת אמנם בוא תבוא. Faisal e Weizmann chegam a Paris às conversações internacionais de paz em 1919, levando na mão um acordo escrito com a intenção de obter a aprovação final para a paz entre judeus e árabes. Nessa altura, Faisal faz uma declaração ao movimento sionista. Nós, os árabes, sentimos grande simpatia pelos sionistas. Weizmann ajudou-nos muito a atingir os nossos objetivos e espero que, em breve, os árabes estejam em condições de retribuir este favor aos judeus. Estamos a trabalhar em conjunto para revitalizar e reformar o Médio Oriente e os nossos dois movimentos complementam-se. O nacionalismo judeu e o nacionalismo árabe não são movimentos imperialistas, disse Faisal. De facto, nenhum de nós será bem sucedido sem o homólogo. O meu povo e eu esperamos ansiosamente pelo dia em que iremos colaborar e ajudar-nos mutuamente. Só assim as nações que desejamos criar terão lugar entre o mundo civilizado. בתחילת 1919 היה קרנבל צבעוני ללא תקדים היסטורי בפריז. למקום אחד שנקרא ועידת השלום בפריז, התרכזו אנשים מכל צבע ומין. בעצם באופן פורמלי לכולם היה מעמד שווה, אבל זה רק פורמלי, כי ברור שבמרכז עומדות המעצמות המנצחות, הבריטים, האמריקאים, הצרפתים. Faisal e Weizmann ficaram chocados e tristes ao saberem que o sonho não se iria concretizar.
as nações europeias triunfantes tinham planos diferentes em relação à divisão do Médio Oriente e o facto de judeus e árabes terem chegado a um acordo de paz histórico não era relevante. נדמה לי שב-1919 איש לא יכול היה לשער שהצרפתים ינחתו בלבנון ובסוריה ויזרקו בכוח את ההאשמים מדמשק. O reino da Grande Síria existiu apenas durante 1 ano e 8 meses, até que a França entrou em cena e a situação voltou a mudar. Tudo isto fazia parte de um acordo secreto entre a Grã-Bretanha e a França, uma terceira promessa que espantou e traiu judeus e árabes. Ao mesmo tempo que eram feitas promessas a judeus e árabes, a Grã-Bretanha e a França, em total segredo, negociavam a divisão do Médio Oriente entre ambas no pós-guerra. Os representantes Mark Sykes e François-Georges Picot dividiram o Médio Oriente entre 2 impérios, sem qualquer consideração pelos povos que vivem na região. O tempo viria a demonstrar que o acordo Sykes-Picot superava as outras promessas feitas na região. The Sykes-Picot Agreement has had immense repercussions across the Middle East for the following 100 years because the borders that were established created these artificial states that then became real and developed new identities, and it was effectively a division, a radical change and a division of the Middle East. הסכם סייקס-פיקו לא יכול היה להיות אלא הסכם סודי. הערבים לא אמורים היו לדעת מהם הכוונות של בריטניה, שלא לדבר על אויביה של בריטניה, בעיקר העות'מאנים והגרמנים, שהיו להם תוכניות משלהם. הסכם סייקס-פיקו שנחתם במאי 1916 הוא הסכם בין הבריטים והצרפתים לחלק ביניהם את האזורים הערביים המרכזיים של האימפריה העות'מאנית, באופן שיבטיח את האינטרסים הבריטיים בעיקרו של דבר ביחס להודו ולהשפעה הבריטית במזרח התיכון, ועבור הצרפתים את האינטרסים הכלכליים שלהם בסוריה לבנון. No fim de contas, os interesses britânicos são financeiros. A Grã-Bretanha quer território para proteger o canal de Suez e as rotas comerciais para a Índia, mas também quer construir um oleoduto que vai do Iraque até à Baía de Haifa para enviar petróleo para a Grã-Bretanha. No entanto, os britânicos também têm de apaziguar os aliados franceses, pelo que fazem um acordo com eles em que lhes cedem as terras da Síria e do Líbano, eliminando assim o sonho da Grande Síria e com ele a oportunidade de um histórico tratado de paz judaico-árabe no Médio Oriente. הברית בין הבריטים לבין הצרפתים באירופה היא בראש מעייניה של בריטניה, וחשובה לאין שיעור מכל ברית מזרח תיכונית. ולכן הבריטים לאורך כל הדרך ויתרו לצרפתים על חשבון ההאשמים ועל חשבון שחקנים אחרים מתוך השיקול האסטרטגי האירופי. עבור הערבים, הסכם סייקס-פיקו סותר לחלוטין את מה שהם הבינו כהבטחות שהם זכו להם מצד הבריטים בהתכתבות מקמהון חוסיין. הבריטים השיגו בלעדיות על השלטון בארץ ישראל, ולכן בתמורה לכך הם היו מוכנים להעניק לצרפתים את השלטון בסוריה ובלבנון, וכך הם הפקירו למעשה את פייסל. מבחינת התנועה הלאומית הערבית, אחרי מלחמת העולם הראשונה, הגילוי של סייקס-פיקו הוא גילוי של בגידה. Então, por que é que os britânicos não iniciaram um contacto direto com os árabes da Palestina? No depoimento secreto para a Comissão Peel, o primeiro-ministro britânico, Lloyd George, explica que a razão está relacionada com o facto de os árabes da Palestina terem lutado ao lado dos otomanos na Primeira Guerra Mundial. What about the Arab position in Palestine? I have been looking this up. We kept in touch through with the Arab leaders, King Hussein and his son Faisal. We could not get in touch with the Palestinian Arabs as they were fighting against us.
E, de facto, à medida que os planos das potências europeias são tornados públicos, os árabes de todo o Médio Oriente envolvem-se em violentos motins para protestar contra o colonialismo europeu. Um desses protestos tem lugar na Palestina, em 1920, por altura do Festival de Nabi Moussa. האכזבה הזו השפיעה על כל המרחב, כולל אצלנו בארץ. כל זה הביא להתפרצות של רגשות והוביל לעימות בהילולה של הנביא מוסא. זה סיפור שהתחיל עוד בתקופתו של סלאח א-דין. סלאח א-דין ציווה לעשות עונות חגיגה, במיוחד בעונות שהיו מתארגנות בהן מסעות הצלב, כדי להיות דרוכים ולהגן על הארץ אם יהיה מסע הצלב. שנת 1920 הייתה שנה מאוד תוססת באזור, שנה שהיו בה גלי אלימות לא רק בארץ במאורעות נבי מוסא, אלא בסוריה, בלבנון, בעבר הירדן. הרי הפלסטינים ראו ברעיון המזרחי רעיון אוטופי, ונפל הרעיון של סוריה הגדולה. מה נשאר להם? רעיון פלסטין לפלסטינים, פלסטין לפלסטינים. ועל זה קמו התהלוכות. As hipóteses de haver paz entre judeus e árabes eram cada vez menos prováveis. E foi assim que um protesto a favor de Faisal, devido à intervenção de figuras extremistas como Haj Amin el-Husseini, mais tarde mufti de Jerusalém, se transforma num violento ataque contra os judeus da Palestina, que termina com 6 judeus mortos e quase 200 feridos. היה קל לחאג' אמין לגייס את המתנגדים, להלהיב את הצעירים, לעלות על גל התהלוכה ולגייס דעת לאומית פלסטינית אוהדת. الشعب الفلسطيني شعر أنه استبدل احتلال باحتلال آخر، يعني استبدل الاحتلال العثماني المباشر باحتلال إنجليزي بطريقة أخبث، بطريقة خبيثة أكثر. يعني في الواقع يعني كان هناك مظاهرات كبيرة كتعبير عن الشعور الوطني الفلسطيني وتعبير عن رفض الاحتلال البريطاني وأيضا الهجرة اليهودية إلى فلسطين. وطبعا أنا لا أنكر أن صار هناك اعتداءات على بعض البيوت اليهودية في القدس وفي بعض المناطق. Os britânicos conseguem reprimir os violentos protestos no Médio Oriente, mas percebem que têm de encontrar uma solução para a ira árabe. Assim, vários meses mais tarde, o novo ministro das colónias, Winston Churchill, é enviado para o Médio Oriente para tentar acalmar a situação. A Grã-Bretanha e a França receiam o aumento da influência americana após a guerra e a oposição ao colonialismo, pelo que adoptam o sistema de mandato em que supostamente não controlam diretamente o território, mas agem como adultos responsáveis, ajudando os nativos a conquistar a independência. There were 3 classes of mandates, A, B and C, and the A mandates were supposed to be the closest to independence. So for the C grade mandates, this would happen a long time in the future. Palestine was an A-grade mandate and it was given to Britain in 1920. That said, Britain and France viewed the mandates at their end really as colonialism. כן, ויצמן ראה פה מאורע מעניין המאשר את ההנחה שהערבים אינם הבעיה, שיש שם אפשרות של שיתוף פעולה הדדי, אבל בסופו של דבר האקלים אז קבע שההכרעות הגדולות תתקבלנה לא על ידי ערבים ולא על ידי יהודים, אלא על ידי המעצמות. בין ממלכת סוריה בהנהגת פייסל לבין מנדט צרפתי בסוריה יש סתירה מוחלטת. הבריטים בסתירה הזאת תמכו בצרפת. הצרפתים מבקשים לבלום את הלאומיות הערבית, שרואים בתנועה שתאיים על המושבות הצרפתיות בצפון אפריקה. זה העיקר מבחינת הצרפתים. הצרפתים דחו כל אפשרות להקמת ישות ערבית בסוריה,
והקמת ממלכה ערבית בסוריה. זה היה מנוגד כלומר, זהות נפרדת מהלאומיות הערבית, אלא לאומיות פלסטינית, ותביעה להקמת מדינה פלסטינית, מה שלא היה קודם לכן. שנת 1920 הייתה שנה שבה נקבעו הרבה עובדות במרחב. עבדאללה מגיע לירדן, והוא עמד בראש כוח לוחם שמטרתו לסייע לאחיו שהיה במצוקה. הבריטים מבינים שהם נמצאים בבעיה. עבדאללה יושב בעבר הירדן ומאיים להגיע לסוריה, וכך ועידת קהיר באמצע מרץ 1921 מתכנסת תחת הנהגתו של צ'רצ'יל. הם באמת רוצים לתת פיצוי הולם למשפחה ההאשמית שהשתתפה במרד. ובעצם הם מחליטים לחלק את המחוזות המנדטוריים של שני חלקים. החלק המזרחי להלן עיראק, יינתן לקליינט שלהם, ההאשמי, פייסל, כפיצוי על מה שנגזל ממנו ב-1920. ולתת את עבר הירדן לעבדאללה למשך חצי שנה, ואם השלטון שלו יעלה יפה ויתאים לאינטרסים הבריטים, הוא ימשיך כעבור חצי שנה לשלטון קבע. הוקמה האמירות של עבר הירדן, שהפכה לאחר מכן לממלכת ירדן שאנחנו מכירים היום. כל שיטת המנדטים השפיעה באופן דרמטי על הערבים במזרח התיכון. קודם כל שיטת המנדטים אמרה להם מעכשיו, אתם ערבים סורים, ערבים לבנונים, ירדנים או עבר ירדנים או עיראקים וכיוצא באלה. ותסתכלו על המפה, תראו את הגבולות הסרגליים, זה חלוקה טריטוריאלית שלא מתיישבת על השבטים או לאתנוסים השונים. The Middle East, as we know it today, is formed in the period from 1917 until 1922. The British established the borders of Jordan. The British established the borders of Iraq. They also established the borders of Palestine. הם גרמו הרבה סכסוכים, נזקים, עיוותים לתהליך ההתפתחות הטבעי של העמים שבהם פעלו. בין היתר, עמי, מה שנקרא, בעיניים ערביות, המזרח התיכון. الحدود التي رسمها تشرشل والتي ما زالت قائمة إلى حد الآن كل الشعوب العربية ما زالت تعاني منها. أولاً تعاني هو ضرب المشروع القومي العربي. Em 1922,
a Grã-Bretanha recebe formalmente este mandato da Sociedade das Nações, que lhe confere o controlo sobre vastas áreas do Médio Oriente. E é formada uma nova entidade que nunca tinha existido, a chamada Palestina-Israel. וצ'רצ'יל בעצם היה הארכיטקט מטעם ממשלת בריטניה, כלומר דאג לחלוקה הגדולה של המחוזות המנדטוריים, אחר כך חילק את פלסטיין למערב ומזרח, ולמעשה בריטניה לא קיבלה את המנדט, כלומר את ייפוי הכוח לשלוט בכל השטח שמתעלת סואץ עד המפרץ הפרסי, כי היא עשתה טובה למישהו וממניע אלטרואיסטי. לא, לא ושוב לא. היא קיבלה את זה כי היה כדאי לה. Palestine, as Lloyd George says in his testimony to the Peel Commission, is a vital piece of real estate. It's part of the strategic crossroads of the Middle East. And not only does it protect the flank of the Suez Canal, but also in its position, it connects the route across Arabia down to India. Nos anos que se seguiram à anulação do acordo entre Faisal e Weizmann, os líderes sionistas, desiludidos, perseguiram a luta diplomática e alcançaram uma importante conquista quando os britânicos incluíram a Declaração Balfour no documento oficial do mandato. הצהרת בלפור נכנסה לכתב המנדט ככתבה וכלשונה. כלומר, היא חוקית פעמיים. פעם אחת היא אושרה על ידי הממשלה, אחר כך ערב כתב המנדט על ידי הפרלמנט הבריטי ומועצת חבר הלאומים. זאת אומרת, זה רמה אחרת של לגיטימציה בינלאומית. וצ'רצ'יל בעצם מנסה לעצב מציאות שנקראת בקיצור הבטחה כפולה. כלומר, אנחנו מחויבים לפי הצהרת בלפור לעניין הציוני, אבל מחויבים גם לידי קולקטיב לאומי אחר שהצהרת בלפור לא עסקה בו, וזו הלאומיות הפלסטינית. הגבולות החדשים משפיעים על הערבים בארץ ישראל פלסטין, בעיקר בזיווגם, בניגוד לרצונם, עם התנועה הציונית. פה נולד בשל המפגש בין הציונות לבין הלאומיות הערבית, הסכסוך המיוחד במינו בין היהודים והערבים בארץ ישראל. סכסוך בין שתי תנועות לאומיות מובהקות שנולדו לתוך המציאות של ארץ ישראל פלסטין של המאה ה-20, שלא היו קיימות קודם לכן. לא הייתה תנועה לאומית יהודית לפני כן, ולא הייתה תנועה לאומית ערבית, או תנועה לאומית ערבית פלסטינית לפני כן. הרעיון בעיני שר המושבות אז, צ'רצ'יל, שהצהרת בלפור לא תחול על הגדה המזרחית, שזה הוחלט עוד קודם, אז הגבולות האלה עיצבו גם את גבולות של העם הפלסטיני כפי שהוא מגדיר את עצמו. הם קבעו את גבולות הזירה, ואגב כך הם תרמו, העצימו מאוד את הזהות הפלסטינית. כלומר, אתה פלסטיני, אתה לא עבר ירדני ואתה לא סורי. הלאומיות שלך היא מקומית. כלומר, הם העצימו את הזהות הפלסטינית הפוליטית. וגם לציונים הם יצקו גבולות מאוד ברורים של תחום ההתפשטות. ולמעשה, מאז 1920-22 בעיקר, הדיון, כמו הסכסוך, מתנקז אל הזירה החדשה שנקראת באופן רשמי פלסטינה איי, פלסטינה ארץ ישראל. סכסוך צריך זירה, והבריטים בחלוקה הזו קבעו את גבולות הזירה של הסכסוך ערבי-יהודי בפלסטין. Numa entrevista inédita de 1979 para a série Pilot of Fire, o antigo ministro britânico das colónias, Malcolm MacDonald, resumiu a origem do conflito judaico-árabe. The conflict between the Jews and the Arabs in Palestine was not a conflict of right with wrong, but of right with right. Both sides had a very, very strong case based on promises given to each by previous British governments. Locução Nuno Graça Dias, Spell.